סיפור הרחוב בודד. גדלו עם חברים. וגילה שמשהו שונה לגמרי ממה שהיה בעצם. אנחנו מאוד שמחים להיות פה. אני אשמח לקצת גף על הבמה. תודה. בן אדם ממש ישמח לקצת גף על הבמה. תנו לו מחיאות כפיים לזה. אני רוצה לאחל בהצלחה לשרדד בברלין. יש דברים מוגבלים שאתה יכול לעשות כלהקה פה, לאן שאתה יכול לצמוח ולפרוח. אז אני מאחל להם בהצלחה, יש להם הרבה יותר הזדמנויות שם. אז תהנו ופאקינג תפיקו את ה... הכי טוב מזה. להצלחה. אנחנו חזרנו לפני יומיים מאירופה, היינו בטור איזה שלושה שבועות שם, לא ישנו הרבה, קמנו, נחתנו הבוקר, לפני יומיים, וישר מהשדה תעופה נסענו לפה. יוני! מה שנשאר מהטור באירופה אתם יכולים למצוא בחוץ, אתם רוצים חולצות או דיסקים או תקליטים. היה. שיר הבא, No Place Like Home. Yeah.
לא הופעת ארטקור בלי שזה סטנד או גיטרה, לא עובדים או פועלים. אז זה אומר שאנחנו בסדר. רק רוצה להגיד שהגענו למודיעין, זו פעם ראשונה שלנו במודיעין. אני מקווה שיהיה עוד הרבה פעמים כאלה. הופענו פה בעבר עם להקות אחרות ומשונות, ואני רוצה להגיד שזו הפעם, נראה לי, הראשונה שבאתי לפה, ויש את הדבר שקידס אינסיין הכי אוהבים, שזה פאקינג עמדה עם פיצה. אז מחיאות כפיים למי שחשב על העמדה עם פיצה, בבקשה. פיצה. טור האחרון שהיה לנו לפני, שחזרנו לפני יומיים, היה לאסף רעיון, אחרי שהוא שתה קצת, לעשות פיצה על הרגל. אז לכל קידס אינסיין יש פאקינג פיצה על הרגל. אז תודה לפיצה שוב. דצמבר, 28 לדצמבר. לא אכלנו פיצה, אבל היינו, ביקרנו קצת במקלטים, זה היה לפני שנה וחצי כבר. זה היה תקופה דומה לזו, ונכתב שיר כזה, שמאוד רלוונטי, גם עכשיו.
הפעם הוקדש לכמה חבר'ה במודיעין שאתם תמיד באים להופעות שלנו בתל אביב. זה בשבילכם. אני מאמין בעצמי. Don't need this!